ורמוט. בן סער חותך לאמצע, ורמוט מחפש אותו. לא מספיק טוב. בן טרן רוצה את הכדור באמצע. בן עיון מקפיץ את זה גבוה מדי. לא נגמר. עכשיו ורמוט. והנה זה נכנס. אל יניב ברדה עם הראשון של הנבחרת שלה. וכובש. עוד פעם, פעולה מצוינת. במקום, תמיד הוא נמצא במקום, הוא נוגע.